טקס סיום פעילות משלחת הסיוע של ישראל וצה"ל. עמוד חופשי. המסדר יעבור לנוח. עמוד נוח. המסדר יעבור לדום. עמוד דום. המסדר יעבור לנוח. עמוד נוח. לקבלת מפקד המשלחת, אלוף משנה דודי מזרחי, מלווה על ידי שגריר ישראל במקסיקו, מר יונתן פלד, על ידי גנרל חוארז, על ידי נשיא הקהילה היהודית, מר מויסס רומנו, ועל ידי נציג הקהילה היהודית, מר ציון מרקדו, מנכ"ל הדפורטיבו. המסדר יעבור לדום. עמוד, דום. דקה דומיה לזכרם של הנספים ברעידת האדמה במקסיקו. המסדר יעבור לדום. עמוד, דום. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. להנפת דגל מקסיקו, המסדר יעבור לדום. עמוד דום. הצדה. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. להנפת דגל ישראל, המסדר יעבור לדום. עמוד, דום. הצדה. אורן. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. בחצי הלילה הם קמו, בערב ראש השנה, תשע"ח. ויצאו בשליחות ממשלת ישראל וצה"ל למבצע קול שופר למרחוק לסיוע לתושבי מדינת מקסיקו. רעידת האדמה במדינה גבתה מחיר כבד מאוד בחיי אדם וברכוש. מדינת ישראל לא יכלה לעמוד מנגד ושלחה משלחת חילוץ והצלה, המונה 71 חיילים וקצינים בסדיר ובמילואים, לסייע למדינה בהצלת חיים ובסיוע למאמץ השיקום והשבת החיים למסלולם ככל שניתן. משימה זו עבורנו הינה שליחות מהמעלה העליונה וחובה מוסרית מוצקה שלא לעמוד מנגד למצוקה הקשה, גם כאשר מדובר במרחקים ארוכים עד מאוד. כארבע שעות לאחר נחיתת המשלחת במקסיקו, מיד עם אור ראשון, החלה המשלחת את מאמצי החילוץ וההצלה במסירות רבה וברציפות עד לסיום משימתה. גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני שכינה. כך למדנו ממעשיו של אברהם אבינו, שמפסיק את שיחתו עם הקדוש ברוך הוא ורץ להכניס אורחים שהזדמנו לו, וכך אנו, חברי המשלחת, למדנו מהממשל והעם במקסיקו, ובתוכם הקהילה היהודית, שעשו כל מאמץ להנעים את שמותינו במקום הזה במאור פנים, בחיוך ובאמירת תודה אינסופית. על כך אנו מודים לכם עד מאוד. משימת המשלחת הושלמה, ואנו חוזרים למדינת ישראל בגאווה גדולה ובידיעה שמשלחת ישראל למקסיקו ביצעה את משימתה כנדרש. אני מתכבד להזמין
את שגריר ישראל במקסיקו, מר יונתן פלד, לשאת את דברים. Soldados, comandantes, amigos todos, shalom. Esta operación tomó el nombre Sonido de Shofar a la Distancia. Y creo que es muy llamativo que en la víspera del nuevo año, del año nuevo judío, el ejército israelí, Tzvagan al-Israel, vino aquí a brindar su apoyo y su aporte a esta gran nación y gran pueblo mexicano. Vinieron aquí como igual en 85, uno de los primeros de llegar para ayudar en una expresión de solidaridad y amistad a todos los damnificados de este terremoto. Han traído los mejores de nuestros soldados, los mejores de nuestros hijos e hijas, Mitav Banenu Vebnotenu, aquí a México para ayudarles. Y ellos trabajaron 5 días y noches en una manera realmente valiente y excelente, junto hombro a hombro con las fuerzas mexicanas y también con los esfuerzos internacionales que vinieron a ayudar, dejando aquí no solamente un gran orgullo para el Estado de Israel, pero también ayudando a fortalecer la relación entre Israel y México. Han trabajado en 2 lugares principales, en Álvaro Obregón y en Tlalpan, y siguen trabajando hasta este momento con el mero objetivo de salvar vidas. Creo que han dejado en todos nosotros, mexicanos, judíos y no judíos, una gran impresión, una gran admiración, y creo que deben nuestro agradecimiento y nuestra profunda admiración por su tarea. Quisiera también agradecer de nuevo, lo hizo en hebreo, lo voy a repetir en español, nuestros muy sinceros agradecimientos a la comunidad judía de México por haber dado todo este apoyo, este amor, y por supuesto al Deportivo por hospedarnos aquí y darnos todo lo que han brindado. Así que muchísimas gracias a la comunidad judía, al Deportivo. Chazak ve'emat, yishar koach, ve'todah rabah lechem. אני מודה לשגריר על דבריו. דבר מפקד המשלחת, אלוף משנה דודי מזרחי. המסדר יעבור לדום. עמוד דום. המסדר יעבור לנוח. עמוד נוח. ישראל במקסיקו, מוזס רומנו, נשיא הקהילה, מרציון מרקדו, נשיא הדיפורטיבו, אורחים נכבדים, חברי הקהילה, חיילים, חיילות, מפקדים, מפקדות, מעמד מאוד מרגש עבורנו. זה קורה לנו מדי פעם קורה משהו בעולם, ואנחנו נדרשים להעניק סיוע. זה לא קורה כל יום, אבל כשזה קורה, וזה קורה מדי פעם לפעם, אנחנו נכנסים למערבולת של הרבה מאוד דברים שאני לא חושב שיש הרבה דברים שיכולים לייצר את מצב הצבירה הזה. את הדריכות והנחישות ומהירות התגובה והיכולת לעשות, לתכנן ולהוציא לפועל כל כך הרבה דברים במקביל כדי להיות תוך מספר שעות באוויר, ללמוד משימה ולטוס 20 שעות, ללחות כדי להעניק סיוע למדינה, למדינה חזקה, למדינה שבדרך כלל מטפלת בעצמה ביום יום. וכשזה קורה אנחנו מעמידים למבחן כל פעם מחדש את כל היכולות שלנו, ו הפעם הזאת זו הייתה אחת הפעמים האלה. רעש האדמה הזה שהגיע כמו כל רעש אדמה באופן מפתיע יצר הזדמנות לאחווה אדירה בין המדינות על רקע של יחסים מצוינים שנרקמו רק עכשיו, לא מזמן, באמצעות חתימה על הסכם שיתוף פעולה בין מקסיקו לישראל, ובאופן אפילו הייתי אומר מיתי נוצרה כאן הזדמנות כמה ימים לאחר מכן להביא את שיתוף הפעולה הזה לידי ביטוי בדרך שהיא ממש שגרתית. המחזה הזה של חיילים שעומדים
עכשיו על, על הדשא במקסיקו, בדקס סיום של מבצע כל כך מורכב, הוא מחזה כל כך לא שגרתי, שאין יותר ממנו, אין משהו שיכול לבטא יותר ממנו את, ה, את יחסי הידידות העמוקים בין מדינות. כי רק מדינות ידידותיות, רק ידידות אמיתיות יכולות להוציא לפועל כזה, כזה מבצע. בשבוע הזה עשינו הרבה דברים. סרקנו מבנים על ידי המהנדסים, עשינו מאמצים אדירים למצוא חיים, לאתר חיים מבין הלכודים, וצערי לא הצלחנו, אבל כן הצלחנו להוציא מספר גופות מבין ההריסות. זאת משימה מאוד מאוד לא פשוטה, מאוד לא פשוטה, שדורשת עצבים של ברזל ורמת מעורבות רגשית עם מה שנעשה כאן, ואנחנו עושים את זה באהבה גדולה ומכל הלב, ועמדנו במשימה הזאת בכבוד רב. אבל קרה עוד דבר בשבוע הזה, חוץ מהמשימה עצמה. קרו שני דברים שהם פשוט מופלאים. אחד, אנחנו עטופים כבר 5 ימים, 6 ימים, באהבה גדולה מאוד מהציבור המקסיקני. זה משהו שהוא יוצא דופן, שאין לו אח ורע, עד כדי כך שישראלים אולי כבר לא רגילים שמתייחסים להם בצורה שכזאת. הדבר השני, זה יחס אוהד בצורה בלתי רגילה מהקהילה היהודית. אני חושב שמה שקרה כאן, בתמיכה, בסיוע, בכל בחינה ועניין, במזון ובכביסה ובתמיכה ובחיבוק, זה משהו מרגש, זאת חוויה שניקח איתנו הרבה מאוד שנים קדימה, ואני חושב שגם כארגון צבאי ננסה להבין מה קרה כאן ואיך אנחנו מכילים את, את ערך היסוד אהבה בתוך עקרונות המלחמה של צה"ל מעתה ואילך, כי זה משהו באמת קשה להגיד. אני רוצה להודות בראש ובראשונה לקהילה היהודית על התמיכה המדהימה. ראינו את זה בכל פינה. כאן, ברחובות, אנחנו עבדנו עם מחלצים, ידענו שאנחנו עובדים עם מחלצים מקסיקנים, ופתאום מתוך ההרס יוצא מחלץ ואומר בעברית, אתם צריכים עזרה? אני כאן כדי לעזור לכם. ופתאום אנחנו קולטים את רוחב העירייה, 45,000 איש שנמצאים בכל מקום, ומושיטים יד מכל מקום, וזה פשוט מחזה מרהיב של אחווה וידידות. תודה שנייה ענקית, ענקית, לדיפורטיבו ולמה שהארגון הזה מייצג. אם היו אומרים לי שיש באיזשהו מקום בעולם, מקום כזה, שמאחד קהילה בצורה שכזאת, אני פשוט לא הייתי מאמין. עשו לי סיור אתמול, השגריר פלד עשה לי סיור פה אתמול, ולא האמנתי שיש מיזם כזה שמאחד את כל הקהילות, את 6 הקהילות של, של, של היהודים במקסיקו בצורה שכזאת, וזה מפעל יוצא דופן. האהבה שקיבלנו כאן, מכל עבר, ארוחת השישי שעשינו עם קידוש באתר ההרס עם המחלצים, עוד חוויה שניקח אותנו הרבה, הרבה שנים קדימה. לא דמיינתי, לא דמיינתי שאני צפוי לכזאת חוויה במקסיקו, לא דמיינתי, איש מאיתנו לא דמיין. אז אם אתם מדברים עלינו, על האטרקציה שבהגעתנו, אז כדאי שתדעו שאנחנו מדברים כל הזמן על האטרקציה הזאת שבדרך האירוח שלנו וביחס הזה, שזה משהו שהוא פשוט בלתי רגיל. אני רוצה להודות לשגרירות, ליוני ולצוות שתומכים בנו והולכים איתנו יד ביד כל הימים האלה. הם עזרו לנו ליישר את הגרף ולפוך הרבה מאוד דברים כאן לקלים יותר וחלקים יותר. פתחנו כמעט כל דלת אפשרית כדי לקדם את המשימה שלנו, ועמדנו בה בכבוד. אנחנו סרקנו מעל 200 מבנים שעל ידי מהנדסים מיומנים, בדקנו כל סדק וכל שבר כדי שנוכל להגיע לממשלה ולהגיד לבית הזה אפשר להיכנס, לבית חולים הזה, בבית החולים הזה אפשר להמשיך ולטפל בחולים. וזו הייתה עזרה משמעותית, ובחלק גדול מאוד מהמקרים לא היינו יכולים להגיע לרמה כזאת ביכולת שהבאנו איתנו בלי הסיוע הזה ובלי פתיחת הדלתות הזאת, שזה משהו שהוא מעורר הרצה. אני רוצה ברשותכם בסוף התודות להודות לחיילים המדהימים שעומדים כאן ולמשפחות שלהם ששלחו אותם. אני יודע שזה סמלי העניין הזה של לעלות בערב החג על מטוס. חלק מהאנשים פה היו צריכים
לארח 30, 40, 50 אנשים, וכמה שעות לפני הם אמרו לאישה שלהם, אני נוסע, תסתדרי לבד. והיא הסתדרה לבד. והיא גם לא כעסה. היא קיבלה את זה באהבה. כי ככה זה עובד אצלנו, והתיק אצלנו תמיד בבגז, כי אנחנו יכולים לנחות, ובעוד שעתיים זה יקרה עוד פעם. ככה זה קורה אצלנו, בשכונה שלנו, אנחנו יודעים את זה. אז קודם כל תודה רבה לחיילים שפעלו כאן באמת, פעלתם במסירות נפש. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני רוצה לשתף אתכם, אני רוצה לשתף את הקהל. אנחנו תכננו לסיים את המשימה הזאת היום בבוקר, זו הייתה המחשבה המקורית שלי. ואחרי זה חשבתי שראוי לתת עוד כמה שעות עד הצהריים, ואמרנו שנסיים את זה בשעה 11. ואז הארכנו את זה בעוד שעה אחת לשעה 12. ואז, בגלל שהדברים באתר המרכזי שעבדנו בו, עבדנו שם על כמה מקרים מאוד מאוד קשים, מאוד מאוד קשים, שמחייבים רמת מורכבות מאוד מאוד גבוהה של מחצים. הרחתי את זה עד שעה 3:30, וקבעתי שזאת שעה האחרונה, שאחריה כולם מתקפלים ומגיעים לכאן. ולפני כמה שעות היינו אצל שר החוץ באירוע סיום של פעילות המשלחות, וכבר נפרדנו. והקב"ט של השגרירות רץ אחריי ואמר לי, שר החוץ רוצה לדבר איתה. חזרתי אליו, לא הבנתי למה שר החוץ קורא לי, לא הבנתי מה עשיתי. הוא אמר לי, תשמע, אני יודע שבאתר שבו אתם עובדים, בקומה שנייה, יש שם קורה שאתם חותכים, וזו פעולה מאוד מאוד מורכבת של חילוץ. הוא אומר לי, אני את כל המשלחות מכאן שחררנו, אף אחד לא עובד כאן יותר, זהו. הסיוע נגמר, הוא אומר, אני רוצה לבקש מכם שלא תלכו, שתישארו עד שתסיימו את המשימה. וזה היה משהו מרגש בצורה בלתי רגילה, ולקחנו על עצמנו את המשימה הזאת. 9 או 12 מהחברים של המשלחת לא נמצאים פה עכשיו. הם נמצאים בבניין, עובדים בתנאים קשים מאוד של סכנת חיים אמיתית שאני אפילו לא יכול לתאר, ולפני כמה דקות התבשרתי שאת הגופל, לצערנו הרב, שעבדנו עליה, הצלחנו לחלץ אותה בפעילות מאוד מאוד מורכבת ומסובכת. אז אני רוצה באמת, אני חוזר ואני אומר, תודה על הפעילות שלכם, תודה על מה שאתם, תודה על מה שאתם עוזרים לנו להיות, אנחנו, ותודה על זה שבזכותכם אנחנו נמצאים פה במעמד הזה. שוב תודה רבה. A few words for General Juarez. Thank you for the opportunity to be here. It's not trivial. You are a strong country. You don't need help usually. And it's an honor for us to be here. It's a great opportunity for us to be here for saving life. Thank you for the trust. Thank you that you seeing us as a partner. I want to tell you something. We learned here a lot. We're taking a lot of things from Mexico, from what we saw here. And thanks again for the opportunity. This is great opportunity for us to be here. Great experience and very emotional experience. Thank you very much. Thank you. יש לפנינו עוד עבודה, אנחנו עוד לא סיימנו. בשעות הקרובות אנחנו נעשה את הכל כדי לחבר את הקצוות, לחבר את האנשים ולסיים את המשימה הזאת בצורה מסודרת ולהחזיר את האנשים הביתה לפני ערב החג. זאת המשימה שלנו, אנחנו נשלים אותה כשנגיע הביתה וננחת בשלום. תודה רבה לכולם. המגדל יעבור לנוח, עמוד נוח. להורדת דגל ישראל ולסיום פעולת המשלחת הישראלית על אדמת מקסיקו. המגדר יעבור לדום. עמוד, דום. הצדה.
המידה יעבור לנוח, עמוד נוח. פקודת המבצע של המשלחת מכירת כל שופר למרחוק, ואנו נמצאים בעיצומם של הימים הנוראים שבין ראש השנה ויום כיפור. עשה תפילה שבמהרה ישמע כל השופר הגדול המבשר את גאולת ישראל ואת השלום המיוחל והשקט למדינת מקסיקו, למדינת ישראל ולעולם כולו. לירידת מפקד המשלחת, אלוף משנה דוד מזרחי, דודי מזרחי, שגריר מדינת ישראל במקסיקו, מר יונתן פלד, גנרל חוארז, נציג הקהילה היהודית מר ציון מרקדו, מנכ"ל הפורטיבו, המסדר יעבור לדום. עמו דום. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. תם הטקס. וכל הנשמות על הלב אמן. וכל הנשמות על הלב Que desde los 6 años, cuando tenía una maestra llamada Sari, que le mandó saludos y lo escucha, puso la reina de la ópera y entonces le empecé a imitar y de ahí se dieron cuenta de que cantaba. Y tuvo una maestra de vid, que es una maestra de la escuela que ahorita yo voy porque me cambié, y me enseñó. Hoy es un Pripet Chic y Vid Filamen, que es la que acabo de cantar.